מה? אני משתעל באמת. אתה משתעל באמת? כן. אני לא שמעתי שאתה משתעל. מה קרה לך? מה קרה לך? בגלל שטומי חולה? לא. אז למה אתה משתעל? זה משהו לי כזה, שהלכנו דרך המויה, אז כמעט השתעלתי ולא יכולתי. אז אולי נלך לרופא. לא. בוא, תשים נעליים ונלך לרופא. טוב, רוני? מי שחולה יכול לראות טלוויזיה. מי שחולה יכול לראות טלוויזיה! אז בגלל זה אתה חולה? אז אישה? אתה חולה באמת? לא, אי אפשר. אבל אני אגיד לך מה, בוא אנחנו נפתור את השלב הזה של הנסיך והנסיכה, ואחר כך אני אקרא לך סיפור. לא,